כן, אנחנו נספר לכם עוד לפני הפסקת הפרסומות שדודי פטימר, חוקר המוזיקה, הכיר המערכת, פרסם לאחרונה סטטוס שקורא לתקשורת לכבד את משאלת ליבו האחרונה של אבשלום כהן, מלחין ופזמונאי שכתב בין היתר את עגלה עם סוסה, אני והסבתא ישבנו בצוותא, אבא לבולה לונה פארק, ולהשמיע את שיריו האהובים, כי אף אחד לא רצה להשמיע בערוב ימיו. אבשלום ביקש שמישהו יזכור שהוא יצר, שמישהו ישמיע את שיריו ביום מותו, יזכיר את קיומו, כיוון שהוא לא זכה להערכה בחייו, או קרא על פועלו, וזה צבט לו בלב עד יומו האחרון. התגובות ברשת היו כמובן אוהדות מאוד, אנשים התגייסו, הפוסט שותף אלפי פעמים, וקיבל עשרות אלפי לייקים. מי שהיה צריך לשמוע שמה, תחנות רדיו החליטו להשמיע את שיריו. אנחנו יוצאים להפסקה עם שירו אבא לבולה לונה פארק, בביצוע המקורי. כבר נחזור. אבא לבולה לונה פארק, אל סוס לבן עם מוכב. אבא לבולה לונה פארק, יחד על סוס זה נרכב. את נדנדה לנדנדם, ופתאום אקפוץ לסירה, ואשוט לאן...